אנחנו חוזרים לעסוק בסוגיית האבות הגרושים. זה בהמשך לסרטון ויצור שהבאנו כאן בשבוע שעבר. הוא מציג את הגברים כגורם האלים במשפחה. מיד שיחה עם יושבת ראש הוועדה לזכויות הילד, אבל קודם, הנה קטע מסרטון שפרסמה היום תנועת המשפחה. זה סיפור שהופך יותר ויותר נפוץ. יוני הוא אבא מסור שמעורב מאוד בגידול וחינוך ילדיו. יום אחד, במסגרת תהליך הגירושים, הוא נזרק מהבית וילדיו מורחקים ממנו. בגלל תלונה של גרושתו, שמתבררת אחר כך כתלונת שווא. למרות שיוני חף מכל פשע, הוא מקבל בסך הכל 60 דקות, 3,600 שניות בשבוע, לפגוש את ילדיו האהובים. זה קורה לאלפי אבות מדי שנה. אומרים לנו שאין ברירה, כי חייבים למנוע אלימות נגד נשים. בואו נבדוק את העניין הזה. רוב מוחלט של הגברים הישראלים הם אזרחים נורמליים ושומרי חוק. הנה משהו שאתם כנראה לא יודעים. המחקרים מראים שהסיכוי שאישה תרים יד על בן זוגה שווה בדיוק לסיכוי שגבר ירים יד על בת זוגו, וזה כולל אלימות קשה. אנחנו משוחחים עם חברת הכנסת הדוקטור יפעת שאשא ביטון, יושבת ראש הוועדה לזכויות הילד. שלום לך. שלום רב. חברת הכנסת שאשא ביטון, מחאת האבות הגברים היא על מודל הפעילות של מרכזי הקשר האלה ועל האופן שבו תורמים המרכזים האלה לתופעת הניכור ההורי. איך את מתכוונת לסייע להם? נכון, היה שיח אצלי בוועדה לזכויות הילד בנוגע לכל הנושא של ניכור הורי ובכלל המציאות שבה נמצאים ילדים בתהליכי גירושים. אחת הסוגיות שעלתה היא הנושא של מרכזי הקשר. אני ביקשתי ממרכז המחקר והמידע של הכנסת לגבש מסמך השוואתי שמתייחס בעצם לתופעה גם כאן בארץ וגם במקומות אחרים בעולם, כדי שנוכל ללמוד את זה בצורה מעמיקה, ומתוך המסמך הזה כמובן לפעול. ולסיטואציה הנוכחית הזאת, זאת שגם לא מאפשרת להורים הגברים במקרה הזה לנהל קשר נורמלי עם הילדים, וגם מציירת או מציגה את כולם באופן כמעט גורף כסוג של עבריינים, איך מתמודדים עם זה עד שיגיע המידע ועד שתשתנה המציאות הזאת, בין היתר באמצעות חקיקה? נכון, צריך לזכור שמדובר במציאות מאוד מורכבת, כי מרכזי הקשר נועדו בעצם למקרים שבהם הילד נמצא תחת איום של אחד ההורים. לצורך העניין אנחנו יודעים שזה יותר כלפי גברים, ולכך בעצם הם נועדו. זה שבתוך כל הסיפור הזה נכנסו עוד גברים נוספים שלא בהכרח מהווים איום על הילדים, או שישנו חשד שלא אומת או שלא הוגשה שום תלונה לגביו, הופך את התופעה הזו להרבה יותר רחבה. לצערי הרב, כל עוד שאנחנו לא נבין את ההיקפים, לצד זה שאנחנו מנהלים שיח מאוד מאוד נוקב בוועדה כדי לשנות בכלל את התפיסה החברתית, אנחנו לא באמת יכולים לצאת לחקיקה בנושא. אנחנו נהיה חייבים לקבל את הנתונים כדי באמת לפעול מתוך ידע ולא כן. רק מתוך התחושות האישיות שלנו. אז בואי נדבר לרגע על עוד מרכיב בתפיסה החברתית הזאת, וזה חלק מהסרטונים שהוציאו ארגוני הנשים כדי לציין את שבוע המאבק באלימות נגד נשים. ראינו, הנה הסרטון הזה של ויצור, שבו האבא הוא האלים, האבא הוא גורם האלים במשפחה, זה שמכה את אימא, זה שמאיים על שלומה של המשפחה. איך אפשר להשלים עם הדבר הזה, עם אופן ההצגה הזה? תראה, ראשית חייב לומר שלציין את יום המאבק לאלימות כלפי נשים צריך לציין, וחשוב לפעול בנושא, וחשוב לקדם את כל הנושא של מקלטים למען נשים מוכות, ואנחנו באמת צריכים לטפל בתופעה. אבל מכאן ועד שימוש ציני בילדים, תוך נקיטת עמדה מאוד מאוד ברורה שהצד הרע הוא האב והצד הנפגע התמידי הוא האם, אני חושבת שהמרחק הוא עצום. כן. ולכן אני בעצם יצאתי גם נגד הסרטון. לגיטימי לטפל בסוגיה כלפי נשים כתופעה שהיא נפרדת, אסור לערב את הילדים בתוך המשוואה הזו. כן, את הגדרת את הסרטון, הזה בתחילת השבוע, הסרטון הזה של ויצו שאנחנו רואים, הגדרת אותו כפשע. אני אמרתי ששימוש בילדים בסיטואציות האלה, כן, הוא בהחלט פשע. אנחנו מנסים לראות איך אנחנו מוציאים את הילדים מתוך המעגל הזה, אנחנו מנסים לראות איך אנחנו מוציאים את הילדים מתוך המלחמות עקובות מדם שהן גם ככה קשות, גם לגברים וגם לנשים, ובתוך כך אנחנו מקבלים סרטון שהוא כל כולו ילדים, עם אמירה מאוד מאוד ברורה, אבא רע ופוגע, וצריך לזכור שהילדים זקוקים גם לאבות, הילדים זקוקים לשני ההורים שלהם כדמויות מאוד משמעותיות בחיים. ולכן אני אומרת, זה בסדר לטפל בכל מה שקשור לפגיעה בנשים, וזה בסדר גם לטפל בכל מה שקשור לפגיעה בגברים, אבל אסור לנו להכניס באמצע את הילדים כאיזשהו גורם שנוקט עמדה. אוקיי, חברת הכנסת דוקטור יפעת שאשא ביטון, תודה רבה לך על השיחה הזאת, תודה רבה. תודה רבה לכם.